בן אדם בעולם שנולד בארץ סווארובסקי, קוראים לו סווארובסקי. כי זה המילות, סווארובסקי. סווארובסקי. יאללה. לא יודע, סווארובסקי. שים ראש. לכל ה... איפה הכוסות? אצל אבא זרק אותם. אני זרקתי לבנים. יאללה. מורה? ג'וזף? יאללה. לא, הוא פה, איציק, הוא פה. סווארובסקי. סליחה, 33. איפה הגרבול שלי? סווארובסקי וסווארובסקי. איפה יש סווארובסקי? איפה מאמה? איפה יש סווארובסקי? בוריס! אסף איפה סווארובסקי? אין! די איציק. בא לי סווארובסקי? לא, אתה לא רוצה סווארובסקי. אתה לא רוצה שאני אתן לך מקס סווארובסקי. לא, איציק, שים ראש. לילה טוב. בא לי סווארובסקי. לא. אתה שם איפה זה שבור? אפשר סווארובסקי? זה היה כאן תפור. אפשר לא, סווארובסקי? זה השמיכה שלך. אפשר את השמיכה שלי שאני קוראים שלי סווארובסקי? יאללה, איזה יופי. אפשר את הסווארובסקי שלי? לא ראיתי. אליאן, סווארובסקי, אפשר את הסווארובסקי הכרית שלי? שלי בצבע אחר, יאללה. כן, אין עוד אחד של איזבל. כל הארץ בעולם סווארובסקי משתלטת על העולם. סווארובסקי משתלטת על העולם. כל הארצות בעולם ניצחו במלחמה בגלל הארץ החדשה סווארובסקי. די למה סווארובסקי? זה הביא לכם טומטמן וסנאיה במחלוקת בעולם. לא צריך את המילה הזאת. רוצים אני אשים לכם סרט במקום טלפון? לא. אני רוצה. מה? אני יודע מה לשים. את החלק 2 של אייסקון שהעליתי להוא. יאללה. לא. יאללה, בואי. אתה מספיק. אני יודע איזה סרט. כל המורדי פרק 11. איזה גם כמה סרטים טומטום. ראש, לילה טוב. בא לי כל המורדי פרק 1. מה זה? מה? זה סוד. די. אני בטלפון. כן, אני ריק לגמרי. רוצה לראות מה זה? אתה יודע מה זה? בוא נראה מה זה. בואי נעשה. סווארובסקי. זה סווארובסקי. איציק. זה סווארובסקי. מה זה? משתמשים לגלון? לא יודעת. נו, שים איפה שאתה צריך. זה של הדסה. תתחיל. הנה סווארובסקי. לא! נניה רוצה להיות עם ביסיק? נניה עושה להיות עם ביסיק. לא, את לא קוראים לי איציק, לא איציק. ביסיק פה. למה את אומרת איציק? למה את אומרת איציק? למה לא איציק? רוצה לצלם תמונה? כן? רוצה לצלם טיקטוק? יאללה. אסור. לא, כאילו. אתם מפילים? זה לא בטעות. הבנתי את הבוס בס.